אז היום אנחנו רואים דווקא שיזמים קצת נרתעים מלבוא ולהתחייב לתמורות שפעם היה להם קל יותר להתחייב. תחשבי שמגיע יזם ונותן איזושהי הצעה, ואתה בא ואתה שם את זה על השולחן באיזה טבלת השוואה כזאת בין יזם ליזם. אנחנו עושים את זה בצורה כזאת שגם בתחילת הדרך, עוד לפני שמגיעים עורכי הדין, המפקחים, השמאים, ובמיוחד אחרי. יחד עם העורך דין אנחנו עושים את השאלון, אנחנו באמת פורטים את זה לפרטים הכי קטנים. אז בתחילת הדרך יש לנו הרבה מאוד זכויות שאנחנו באים יכולים לשמור על בעלי הדירות, אבל אני אגיד לך עוד משהו. מארגן, למרות שאנשים חושבים שמארגן מגיע, מחתים ופתאום פוף נעלם. אני אומרת שלא. אז זה לא. הוא נמצא אתה שם מפיק עד את האירוע עד הסוף, נכון? לגמרי. עד קבלת המפתח. אני יכול להגיד לך שאנחנו כבר אחרי 2 בניינים שנמסרו, יש לנו גם בניינים של חיזוק, שהיו לנו פעם, שהיינו כמארגנים. בזמן הביצוע, שאנחנו בתפקידנו, יש את המפקח, אנחנו בתפקידנו לא אמורים לבוא ולהתנהל בזמן עדיין הביצוע. מצאתם את עצמכם. עדיין בביצוע מתקשרים. אתם הכתובת. למארגן, מתקשרים אלינו ואומרים לנו, תקשיבו, יש בעיה כזו וכזו, דבר עם המפקח. אנחנו תמיד אומרים לבעלי הדירות, אנחנו גשר, אנחנו לא חומה. כל מה שאתם צריכים זה מולנו. במידה ויהיה מישהו שירצה לפעול ישירות מול העורך דין. יש דברים אישיים שלפעמים אנשים מעדיפים לעשות מול העורך דין בצורה ישירה. אין מה, אני לא חומה. בבקשה, קח את הטלפון של העורך דין יטפל בכל מה שצריך, אבל כל מי שצריך, אנחנו שם. זאת אומרת, אתה חלק מהנציגות. כן, ולצערי אני אומר, באמת, הפרויקט הזה לא רק שהוא ארוך מאוד, המורכבויות הן כל כך רבות בתהליך הזה, שלא משנה מתי תהיה, אם זה בשלב הארגון הראשוני, אם זה במכרזים, אם זה בהתנהלות של התכנון, אם זה בביצוע, או אפילו עד המסירה ולאחר מכן, תמיד יש מורכבויות. אנחנו נמצאים עכשיו בפרויקט מסוים, שבעלי הדירות כבר יש היתר, צריכים להיות מפונים כרגע מהדירות, ופתאום יש איזשהו עניין עם הסחירות, שאחד לא מספיק לו, והשני זה לא טוב לו, ולא מוצאים. גם את זה אתם פותרים? ואנחנו שם כדי לעזור להם. מדהים. אנחנו שם כדי לעזור מול היזם, אנחנו שם כדי לעזור בכלל, גם אז ביום זאת אומרת, אתה לא מייצג יזם, אתה יותר מייצג בעלי דירות, שזה מה שגורם להם להאמין בך. החברה שמייצגת רק בעלי דירות, אנחנו עושים ארגון רק מטעם בעלי דירות. ואתה יוצא לשופינג מול יזמים. ואנחנו יוצאים למכרז, שבו אנחנו באים ליזמים, ואנחנו אומרים להם, בריש גלי, אתם בתחרות, תיתנו את הכי טוב שלכם. אל תחסכו בשום דבר. אנחנו לא בטוח שנבוא אליכם בשלב השני. נכון שאנחנו עושים סינונים ביחד עם העורך דין והמפקח, אנחנו עושים את התהליך הזה, אבל עדיין, לא לעולם חוסן. אחד שחושב שהוא יביא קצת עכשיו ואולי אחר כך יוסיף, לא, זו לא המטרה. אנחנו אומרים, תיתן את הכי חזק, משם תגביר. זה מעניין, כי בדיוק דיברנו קודם, במורכבות ובאתגרים שאנחנו מוצאים את עצמנו בפרויקטים, שהיזמים מגיעים להיתרים ולא מצליחים להוציא את הפרויקט כי הוא לא כלכלי, ואז צריכים לחזור לעשות הפחתת תמורות. אז היום אנחנו רואים דווקא שיזמים קצת נרתעים מלבוא ולהתחייב לתמורות שפעם היה להם קל יותר להתחייב. ופתאום יותר קשה לעשות פרויקטים, או להתחיל פרויקטים. יותר קשה להתחיל פרויקטים, כי כולם מפחדים יותר. בעלי הדירות עדיין לא לכולם ירד האסימון שאנחנו ביום לא פשוט, בטיימליין כזה שאנחנו מנסים רגע איכשהו להתאושש מהמכות שנחתו על המדינה, ולהצליח לעשות פרויקטים כמו שהיו פעם. אבל אני חייב לשים את הנקודה שלא בהכרח היזמים אשמים. שבאים היזמים, שאני מצד הדיירים, ועדיין אני אומר לטובת היזמים. באים היזמים, ברובם לא באמת בא להם להתחיל לעשות חיתוכים בכל הזכויות, התמורות, בכל מה שקרה. לוחות הזמנים. ברגע שתהליך כזה לוקח כל כך הרבה שנים, יש הרבה משתנים שקורים בזמן הזה. והזמן הזה הוא יקר. הוא יקר מפז. זאת אומרת, מרחקים ארוכים של שנים, עד 15 שנה לפחות. נכון. ואני רוצה עכשיו לשים דגש בעקבות המלחמה, ובעקבות הטילים, אני חושבת שכרגע זאת שעתך היפה, שעתם היפה של המארגנים, משום שכולם רוצים. פעם היית צריך לשכנע בעל דירה לצאת לאירוע הזה, היום הם באים אליך, בוא תוציא אותנו לשם. ממד, מקלט, בנייה נכונה. אני אגיד לך משהו. כן, אנחנו רואים יותר אנשים שבאים ואומרים, אוקיי, הבנתי את האירוע, לפני זה חשבתי שאני אבוא ואני אבקש יותר ויותר ויותר, והכוח אצלי. בדיוק. פתאום הכוח כבר לא כזה אצלו. עדיין אנחנו לא במקום הסופי. עדיין אנחנו לא במקום שכולם מבינים את האירוע. באמת? עדיין יש בקשות, אני מלווה 2 פרויקטים גדולים, גם בבת ים וגם בערד, ששם חטפו טילים, באמת, סיפורים מאוד מאוד קשים. לא רוצה בכלל לפתוח את מה שקרה באותו זמן, וואו. אבל אני יכול להגיד לך שבבניינים שצמודים, שחשבו שהם ייכנסו ויקחו את התהליך הזה שעכשיו עושים את חוק השיקום, כל מה שקשור לקיצור זמנים, להפחתות של מיסים, כאלה ואחרות, חשבו שעכשיו השכנים שליד, שעכשיו הם יקפצו על העגלה, ואז הם יקבלו את הדבר הזה, ופתאום שבאו אליהם ואמרו להם, אין בעיה, תיכנסו, אבל המטרים הם לא אותם מטרים. הזכויות הם לא אותם זכויות. בוא, תצא מהמצב שכרגע אתה נמצא בו, הבניינים שאנחנו נמצאים בהם,
נהרסו, אין בניינים. נכון. אנשים גרים בבתי מלון, או בסחירויות שהוציאו אליהם. אבל רגע, שם גם אתה נמצא באירוע? כן, על איזה תקן? כי כבר אין שם. זה מצחיק שאת אומרת, גם שם אתה נמצא באירוע? לא, זה חשוב לי. אני כנראה היחיד שהייתי באירוע, כי ברגע שזה קרה ב3:30 לפנות בוקר, התקשרו לאבי, כי אבי זה אבא והאימא, זה שנמצא תמיד, ואמרו לו, אבי, קיבלנו טיל, מה עושים? ואתה יוצא ב3:30 לפנות בוקר, ואתה רואה את האנשים ברחובות, ואתה רואה את הבניין, לא נשאר גג, לא נשאר כלום, ואתה אומר, אוקיי, מה עושים? ואז אתה מתחיל לטפל בכל מה שקשור לבתי מלון, ואז אתה מדבר עם בעלי דירות שהם גם מטופלים על ידי הרווחה עוד לפני שזה קרה, ואתה צריך ללכת עם ילדה בת 15, כי ההורים שלה לא נמצאים, אתה צריך ללכת איתה עם מס רכוש, ולנסות לתמחר את כל מה שהיה להם בבית, לבית שכבר לא קיים. וזה אירוע קשה מנשוא, אני אומר לכם באמת, יש לי ילדות גם גדולות, אחת בת 18 ואחת בת 15, ברגע הזה כבר נשברתי. זה אירוע שהוא קשה, שאתה רואה ילדה בת 15 שנשארת בלי בית, שההורים שלה לא אנשים שיכולים עכשיו להתחיל לנהל את התהליך הזה, ואין להם מישהו בעולם שיעשה את זה. אז אתה נמצא שם, והם לא התקשרו, לא ליזם, לא לעורך דין, לא למפקח, לאף אחד. התקשרו לאבא ואמא שלהם בפרק הזה. אבל זה בעניין שעבדת עליו? בעניין שיש כי איך הם ידעו לגשת אליך? יש הכל, אנחנו המארגנים של הפרויקט עוד לפני זה. זה הסיפור. כן, אנחנו מלווים את בעלי הדירות כבר שנים, יש יזם, יש הכל. זאת אומרת, אנחנו שם. יש לך היסטוריה בבניין הזה. כן, אנחנו שם, ואני יכול להגיד לך משהו, היום בכל מה שקשור לחוק השיקום, יש את עניין ה-buyout. יבוא בעל דירה שירצה לקבל את הכסף עכשיו, ולא לחכות כמה שנים עדיין בסחירות שהוא מקבל מהמדינה וכל התהליך. רוצה לפגוש את הכסף. כן, פוגש את הכסף, יש איזה עיוון כלשהו קטן על אתה השנים מדבר כבר ברגע החתימה או בשלב היתר? כבר עכשיו. כל מה שקשור לחוק השיקום זה כבר עכשיו, כי אין זה נוגע רק לבניין שנהרס. ברור.